דיברתם על מציצים אחר כך? עם ארי? אם דיברנו עם מי? עם ארי, על מציצים, על לנתח את הסרט. לא ככה, לא היה זמן כל כך, מיד עשינו עוד סרט. מה שהיה? לא, אבל אחרי, הרבה זמן היה אחר כך בלי יצירה. אז אני סתם תומע איך ניתוח. באמת לא דיברנו. מעניין, למה לא דיברנו על זה? אני לא יודע. אם אני הייתי דבר על מציצים, הייתי דבר רק על החסרונות שלו. למה פה זה היה כל כך כבד, ולמה פה זה היה ככה, ולמה פה לעשות זה, לדבר על ה... על המה... על... מדי פעם אני נזכר בדבר יפה שם. איזה מבט עצוב שלי, שמעתי שם מול בחור, שפתאום אני רואה שהוא בחלל, היה שם סיפור כזה, סצנה כזאת עם אלטמן קראו לו. זה היה מבט, שיחה ביני לבין סימה בתוך הקיוסק. זה היה זריז, זה היה אומר את הכל, זה היה אמר כלום, אבל זה היה טוב, זה ישב טוב. אז כן, אז מדי פעם אני יכול להיזכר בדברים כאלה, אבל זה אני, לא הרבה. יש היום שלמות הרבה יותר גדולה שאני עוסק בה. יופי. עכשיו הרב, ספר לנו קצת על אריק. מה היה ייחודו? למה הוא היה כל כך יקר? היה לו שורש, שורש נשמה, יש לו, הוא עדיין, הוא בשמיים. יש לו שורש נשמה מאוד מאוד אצילי. הוא היה אנוש ברמה אנושית גבוהה. יש כאלה ש... אני לצערי לא יכול להשתייך אליהם, אבל היה אנוש ברמה אנושית גבוהה. הוא היה אציל נפש, עם עדינות טבעית אמיתית. גם היה זה צדדים שליליים, ולכן הוא כל כך נסגר, הוא כל כך היה בפנים, כל כך רגיש וכל כך זה, שהיה חייב להגן על עצמו. אז הוא גם היה סגור ומאוד לא היה פופולרי, הוא לא היה פופולרי בכלל, הוא לא היה... אני חושב שאמרתי בלוויה דבר נכון, הוא שר תמיד לאדם יחיד. הוא שר מן היחיד, הוא לא אהב להופיע בפני קהל. הוא לא אהב להופיע בפני קהל. הוא אהב לשיר באולפן, ולהיות באמת בינו לבין עצמו, או בינו לבין המלחין, או האדם שאיתו הוא עבד. להיות בקשר אישי, טוב, באהבה. אחרי שכל אנשים שהוא עבד איתם, היה אהבה ביניהם. בלי אהבה ביניהם, הוא לא היה עובד. הוא מוכשר, אני ככה, בוא נעשה את זה, אין לה דבר כזה. אחרי זה גם היה בעבודות המשותפות שלנו, של כל הקבוצה כולה, שעשינו אז את העבודות. הייתה אהבה, הייתה באמת אהבה. באמת, עד היום יש אהבה. ושלא נסתרה, לכל הכוחות החיצוניים של קריירה וכסף וכבוד ומעמד, לא היה. אתה יודע, אתם יודעים בכלל, לא ראינו גרוש בכל הסרטים, היינו גרוש אחד לא ראינו. היום, שהסרטים, כמה חלק מהם כאלה, הפכו להיות מוצגים בכל מיני מקומות, לא יודע, אני יודע שגוזלים אותי גם היום. אבל כולנו, וגם איך עשינו את הסרטים, אף אחד לא קיבל כסף. משכורות היו שותפות. צלם, 12.5%. במאי, 14.25%. שחקן כזה, ראשי, 7-8%. צלם, תפאורן, מאפר, כולם אחוזים. מי ראה כסף? בכלל לא ראינו כסף. פתאום, אחרי שנים, למה אומרים את הסרטים האלה בכלל? זה עוד רכילות. צלצלו אליי אחרי 20 שנה, לא יודע כמה, פתאום אומרים, תשמע, הסרטים האלה הולכים. היה קולנוע פריז, כל מקומות כאלה, כן. מראים את הסרט, אז מראים את הסרט, ועושה כסף. מגיע לנו כסף. האם אתה מסכים שיצאים את הסרטים האלה, הם היו מספיק הגונים ובאמת טובים, לשאול אותי, הם לא היו צריכים לשאול אותי גם. על פי החוק, הם היו שותפים, ביחד הם היו הרבה יותר שותפים ממני. אני נגיד הייתי 20% כבמאי ושחקן וכולי, יחד כולם 80%. לא צריכים לשאול אותי בכלל. יכולים להגיד, אנחנו רוצים שערו את הסרטים, וזה נגמר העניין. מסתכלים ש... כן, הם היו צדיקים. אם אני מסכים שיציגו את הסרטים. אז הלכתי לרב פישר, זה שיציג את זה לברכה. רב פישר, זה מהעדה החרדית. הלכתי לשאול אותו על סרטים. אני אומר לו, כבוד הרב, אני עשיתי סרטים, מה זה? אני אומר לו, זה קולנוע, זה עשינו, יו, יו, חווי, חווי, יו. נו, אז מה השאלה? רוצים להראות את זה.
אז מותר לי, אסור לי וזה. אמר, זה טוב? אמרתי, טוב למי, כבוד הרב? לכבוד הרב זה לא טוב. נה, זה, אבל זה להם טוב, הם רוצים? אמרתי לו, כן, אז למה לא? ודאי, שיראו שגם אנשים נורמליים, אני מזמן, שגם אנשים נורמליים חוזרים בתשובה. קיצר, אז אם זה טוב, אז למה לא? ודאי, וזה, צלצלתי לזה. אז מהם, היום אני מקבל כסף מהסרטים האלה. אבל אז, אני מקבל, לפעמים זה עוזר לי מאוד. אני מגיע לי בדיוק ככה, אחת לכמה חודשים, בדיוק בזמן. בדיוק בזמן. וכולם מקבלים, כולם מקבלים. אז אז לא ראינו רוש. למה עשינו את הדברים האלה? אהבנו את הדבר. חוזרים לאריק. אז אריק, בעומק נשמתו, נשמה מאוד אצילית, כל המשפחה. הוא ואלונה זיכרונה לברכה. זה גם צריך לדעת. הם נפגשו שני אנשים מאוד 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 מיוחדים. מאוד מאוד מיוחדים. ואנחנו רואים את הפירות. אני מייחס את הנכדים שלנו אליו. הבנות שלנו עשו לי הבנים שלנו, זה באמת, אני מייחס גם אליו וגם לאלונה. זה באמת, רואים את זה בבנות שלו, רואים את זה בנכדים שלו. יש שם איזו אצילות נפש מיוחדת ורגישות מיוחדת. אחד, שתיים, הוא היה מוכשר. הוא היה מחכה. הוא היה בית, נימל. היינו צוחקים, מתפוצצים ביחד. אז צחקנו ביחד. היינו בראש אחד בעבודה גם. בעבודה, אבל היינו בראש אחד. אני הייתי אבא מי, כן? אז הייתי צריך להגיע לזה, לזה, יחס לזה. הוא הבין טוב. ואני הבנתי אותו. ולכן היינו חברים בלב הנפש. אני גם חושב שחזר בתשובה, הוא ידע בעומק נשמתו, הוא לא היה טיפש בכלל. הוא ראה את הבנות שלו, הוא ראה את הנכדות שלו, הנכדות שלו, כאלה צדיקות, גם הנכדים, היו באים אליו כל כמה חודשים לסבא. אתה יודע, פתאום הוא ראה, באים אליו, הוא נהיה סבא, על ידי מילדות כאלה צדיקות, והוא ראה את התואר שלהם, והוא גם ידע מאיפה אנחנו באים, מאיזה תל אביב אנחנו באים, מאיזה בנות, לא חסלו, חסלו כתרק, אבל החינוך והסריט, ואיך זה ייקח, וכל המכשירים האלה, למה הוא ידע? פתאום באות לו ילדות כאלה תאורות, כאלה זאת, ומכבדות אותו, נותנות לו אהבה, הוא ידע את האמת. הוא לא יכול לעבור את המחסום הזה. זה היה... זה הקשר בינו. איזה שיר אתה אהב סופר? זהב שחור. אני לא רוצה לשיר כדי לחלל את הקודש, אבל הטור מזה זהב שחור. כתב את זה חלפי, שהוא היה מצוין, גם מאוד רגיש, הוא היה מאוד חלפי. זה היה שיר מאוד מאוד יפה. הוא שר גם יצאנו את. יצאנו את חיבה, היה. טוב, זה שיר שאי אפשר לא לאהוב אותו. הרב מתגעגע לשיחות איתו? מתגעגע אליו מאוד. מדי פעם נזכר בו מה שאני מרגיש שהוא חסר לי. אוהב אותו. אבל כיוון שאנחנו קרובים עוד לחיית המתים, אז אני בסבלנות, ברור לי שאני מתראה בקרוב. אין ספק.